שלום רב לכם. מחר, יום שלישי, ייפתח כנס אלי הורביץ לכלכלה ולחברה, הכנס הכלכלי המוביל של המכון הישראלי לדמוקרטיה. הכנס מתמקד השנה בניסוח חזון ארוך טווח לכלכלת ישראל, וגם בצעדי מדיניות להובלת המשק החוצה מן המיתון לעבר הצמיחה, וכמובן זה קורה בשיתוף בכירים מן המגזר הציבורי, העסקי והאזרחי. לקראת הדיון הזה, שהתקיים אה, על רקע הממשלה החדשה, והרגע רקע האתגרים שעומדים בפני הממשלה החדשה, אנחנו ננסה לשאול איך מזניקים את הכלכלה. נמצאים איתנו כאן באולפן יוחנן פלסנר, נשיא מכון, המכון הישראלי לדמוקרטיה, פרופסור קרנית פלוג, לשעבר נגידת בנק ישראל, והיום סגנית נשיא למחקר במכון הישראלי לדמוקרטיה, ופרופסור מנואל טרכטנברג, ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי. איינסס, שלום גברתי ורבותיי, תודה רבה תודה. שאתם איתנו. יוחנן פלסנר, בוא נתחיל איתך, יש ממשלה חדשה, ואנחנו מדברים על ממשלה שצריכה להיות גם יציבה מעבר לכל דבר אחר, צריך לקשור בין יציבות ממשלית ליציבות כלכלית. איך עושים את זה בעצם? תראה, אנחנו עכשיו מדברים על, על העברת תקציב, על חזון כלכלי, על המימוש שלו. צריך לזכור שאנחנו אומרים את זה ברקע של יציאה מהמשבר הפוליטי הכי עמוק שידעה המדינה. התקציב האחרון שעבר, בעצם נבנה וגובש בשנת 2017, לפני ארבע שנים. ומאז לא היו רפורמות משמעותיות, לא הייתה חקיקה. כל הדברים שאנחנו נדבר עליהם עוד מעט, דורשים אה, אה, תכנון ויישום על פני זמן וארוך טווח. <coughs> וכשבעצם אה, לא... ומאז 2017, כשבעצם לא תכננו שום תקציב, בעצם לא תכננו שום מהלכים אה, שמיישמים אותם על פני זמן. כלומר, עצם העובדה שלא הייתה יציבות פוליטית, היא גם פגעה ביציבות ובחוסן הכלכלי של המדינה. הקרינה על יכולת התכנון, יכולת קבלת ההחלטות, כמובן שזה אחר כך גם מתלווה לעובדה שלא היו מינויים. הייתה במובן מסוים גם השחתה של התרבות הפוליטית, במובן שראינו לראשונה, אולי יתקנו אותי ידידיי, לראשונה בעצם מאז אמצע שנות ה-80, הפרה. של כללי התנהלות בסיסיים מול אגף התקציבים, מול האופן שבו אנחנו מוציאים את ההוצאה הציבורית. בעצם הנחיות של שר אוצר, ראש ממשלה, מעל גבם של הפקידים ושומרי הסף של התקציבים, לפזר תקציבים. כל הדברים האלה מאוד סיכנו את, ה, את, ה, את היציבות המוסדית, שהיא התנאי הבסיסי לטפל באתגרים ארוכי הטווח של המשק, החברה והכלכלה, וישנם אתגרים. פרופסור פלוגו, אנחנו נמצאים עכשיו ממש ב, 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 בימים שבהם מבשלים את התקציב הבא. עכשיו, כדי להסתכל רגע, אה, מקרו-כלכלה, צריך לעשות צעדים, גם מיידיים וגם לטווח הארוך. את יכולה למפות את הצעדים האלה, שהם הכרחיים כרגע למשק הישראלי, לכלכלה הישראלית? קודם כל צריך לגבש תקציב שמתאים לנסיבות הנוכחיות, והנסיבות הנוכחיות זה משק שמתחיל לצאת מהמשבר. אה, וסדרי העדיפויות בתקציב צריכים לשקף את התמיכה בהתאוששות. אם זה בתחום של התשתיות, אם זה בתחום של כוח האדם, הכשרה מקצועית, הסבה מקצועית, אם זה בתחום של רגולציה, כל הדברים האלה שיעזרו קודם כל למשק לצאת מהמיתון. צריך להערכתי גם לסמן תוואי לטווח קצת יותר ארוך, שמראה איך אנחנו מתמודדים גם עם ה... בעצם חוסר היציבות התקציבית שנקלענו אליה. היינו צריכים לעשות את ההוצאות המאוד גדולות האלה כדי להתמודד עם המשבר, אנחנו צריכים לסמן איך אנחנו מחזירים בעצם גם את התוואים התקציביים למשהו שהוא יותר בר קיימא. זה בערכה כמעט עםה. נשמע כמו משימה ש... מתמודדות, מדינות מאוד מאוד, בצורה מאוד דרמטית מתמודדות עם האתגר הזה. כלומר, אם אני מסתכל מתי זה קרה, אחרי מלחמת העולם השנייה למשל, תכננו פה גם מיידי וגם לטווח ארוך, כדי להוציא משק ממשבר מאוד מאוד עמוק. זה נכון, אבל צריך לומר, חלק מהיציאה מהמשבר קורית מתוך זה... שהתחלואה ירדה, אנחנו מקווים שהיא לא תעלה שוב, ושבעצם הרבה מאוד מגבלות על הפעילות, בין אם מגבלות שהוטלו על ידי הממשלה, או מגבלות על ההתנהלות של אנשים בגלל החשש מלהיות בקשר ובמגע עם אנשים אחרים, המגבלות האלה מוסרות. אז חלק מההתאוששות... קורית ממילא, אבל צריך לתמוך בכך, וזה התפקיד של הממשלה. עכשיו, צריך להזכיר, היו לנו גם אתגרים לפני המשבר. עכשיו יש לנו אתגרים חדשים, שזה בעיקר בתחום של התעסוקה. והאתגרים הישנים של משק שצומח לאט עם פריון נמוך עדיין איתנו, וגם על הדברים האלה התקציב צריך לתת מענה. עכשיו, פרופסור טרכטנברג, יש ויכוח בין הכלכלנים, בין המומחים. מה עושים עכשיו? מעלים מיסים כדי למלא את הקופה, אולי הם משקיעים עוד יותר כסף כדי להניע את הכלכלה, תשתיות למשל. בבחירה בין שני הנושאים האלה בין שני המצבים האלה, במה צריך לבחור? אני תכף אתייחס לזה, אבל תרשה לי שנייה כדי לשים את הדברים בפרספקטיבה. הרגע שאנחנו נמצאים בו הוא יוצא דופן, חסר תקדים בהיסטוריה של מדינת ישראל, בפן הכלכלי. למה? כי יש צירוף פה של שלושה גורמים או תופעות. הגורם הראשון, קרבית התייחסה, זה קורונה. עכשיו, קורונה, צריך להבין, זו הפעם היחידה שבמדינת ישראל התוצר לנפש צנח ב וחצי אחוזים או משהו כזה. חסר תקדים, פעם אחת. התוצר לנפש ירה קצת, וזה ב-2002, וזהו, כי הם לא חווינו דבר כזה, אוקיי? Okay? מה המשמעות? המשמעות היא שיש פה, אותו, אנחנו רגילים אה, לדון על שיעור הצמיחה יותר-פחות. הפעם ירדנו לבור וצריך לצאת ממנו, אוקיי? Okay, זה אחרת. הדבר השני שקראנו, יוחנן אה, אה, ציין זאת, משבר פוליטי חסר תקדים, תקציב עין כשלוש שנים וחצי. והדבר השלישי שלא הוזכר, זה שיש, אנחנו נמצאים בתחילתו של עידן טכנולוגי חדש, עידן הדיגיטציה. ומה שזה אומר, ואנחנו חווים את הדברים האלה כיום בצורה מאוד ברורה, שיש מה שנקרא דיסלוקציה בין סקטורים שעולים מהר מאוד וסקטורים שיורדים מהר מאוד, ולכן יש לנו את התופעה, למשל, של אבטלה גבוהה. ביחד עם משרות פנויות. Mm -hmm. לכן כל חזון, כל הסתכלות, צריכה לקחת בחשבון את שלוש התופעות האלו שקורות בו זמנית, וזה אתגר רציני. עכשיו זה דבר, אשר... כן. למה זה אתגר רציני? זה אתגר רציני גם כי אין מדריך ליציאה נכון. מן המשבר הזה. זאת אומרת, זה לא שמישהו אמר, אוקיי, לי יש לי ניסיון, אני כבר כן. יודע לצאת ממגפה, בואו אני אגיד לכם מה לעשות. נכון, נכון, בגלל הצירוף, הקושי הוא בצירוף. כי אם זה היה... משבר רגיל, אתה יודע, של ביזנס סייקל, מה שנקרא, מחזור עסקים. Mm -hmm. ואז אתה יודע, מהזרים עוד קצת כסף, כן, הביקושים עולים, האבטלה פוחתת, כן? אבל זה לא כך, אנחנו רואים את, ה, את, את ה, מה שאמרתי, ההקצאה הזאת, שהיא מאוד בעייתית של משאבים בין סקטורים שיורדים לבין סקטורים שעולים. אבל שאלת על העניין של מיסים וסקולות וכולי. תראה, האיזון אני הזה, אני... האם אני, אני גובה יותר כסף כדי למלא את הקופה, כי לא קנתי אותה? יש דעה מאוד נחרצת על זה. והדעה אומרת שקודם כל צריך להגיד את האמת. ומי שבא ואומר שאפשר לעשות את מה שאני קורא כלכלת וודו, שזה גם תוציא יותר, כן, אל תקצץ, אל תעלה מיסים ויהיה בסדר, כן, אז הוא לא דובר אמת. במדינת ישראל נצטרך להעלות מיסים. וזה לא יהיה בעוד חמש שנים, אבל יותר מאשר את זה, יהיה צורך, היה צורך... וכי בנק ישראל דווקא מאותן שאפשר לדחות טיפה את העלאת המסר. טיפה כן, טיפה. טיפה כן. אבל לבוא ולהגיד, אתה יודע, אתה יודע, זה כאילו מעבר כן. להרי החושך, זה פשוט לא נכון. זה יקרה, ומוטב שנדע את זה כיום. שכן, עכשיו, במי, במיידי, אנחנו עושים מאמץ כדי להרים <סף> את המשק, כן? תומכים בהתאוששות. לא נקצץ, לא נגבה יותר מיסים, אבל מחרתיים בבוקר כן. מנור, אפשר לעשות את זה, רק יש לזה מחיר, זה הגדלת הגרעון, יש דרך לייצר לא, כסף, לא, לא, לא. השאלה מה המחיר, וזה אני חושב דבר שלציבור הרחב פחות... מוחשי. אוקיי, אז במקום 70 וכמה אחוז חוב לתוצר, זה יהיה קצת יותר? זה פרופסור פלוג? אז אני חושבת שזה מסלול מאוד מאוד מסוכן. אחת מהסיבות שהתמודדנו בצורה סבירה עם המשבר הנוכחי, זה בגלל שהיה לנו מרחב להגיב עם המדיניות. אנחנו, אם נהיה ברמת חוב הרבה יותר גבוהה, אנחנו כבר ברמת חוב הרבה יותר גבוהה מאשר זו שנכנסנו איתה למשבר, אבל אם נמשיך לעלות, אני חושבת שהיכולת שלנו להגיב לזעזועים, ובאזור שלנו יש זעזועים, אנחנו נהיה משותקים, המדיניות לא תוכל להגיב. ולכן, המרחב שיש לנו, גם להגדיל את ההשקעות בתשתית, גם לטפל בבעיות בשירותים הציבוריים, בחינוך, בבריאות, ברווחה, ואת כל זה לעשות כשכבר מלכתחילה נכנסנו למשבר עם גירעון גדול והחוב עוד גדל, אני חושבת שזה לא אפשרי. אני מסכימה גם, זה דורש מערכת פוליטית שמסתכלת מעבר ל... אז רגע, נגיע למערכת הפוליטית, יוחנן פלסניקי. אני רוצה לשאול אותך, גברתי, עוד שאלה אחת, שנוגעת כמובן עכשיו למדיניות הזו של ביטול החל"ת. אנחנו בדיוק מדברים ממש בסמוך ל... האם זה לא יהפוך את אותם מובטלים, אנשים שבחלקם גם נותרו בבית כי היה נוח, לסוג של... וואלה, אני, אני אחפש לי עוד איזה הכנסה מהמדינה, אבטחת הכנסה כזו או אחרת. האם אנחנו בטוחים, בקיצור, שאנשים ינהרו לעבודה? אני חושבת שמי שיכול למצוא עבודה, ברגע שדמי האבטלה יפוגו, ימצא עבודה. אבל כמו שאמר מנואל, יש לנו אומנם 130 אלף משרות פנויות, ויש לנו בערך 400 אלף מובטלים, אבל יש מיס ביכולות ובכישורים בין האנשים המובטלים לבין המשרות הנדרשות. ולכן, אני לא בטוחה שההפסקה הגורפת של החל"ת, היא אה, מספיקה. אני חושבת שצריך יהיה למצוא כלים נוספים שיעזרו לאנשים להשתלב בתעסוקה, להכשיר אותם, אם זה בהכשרה כללית, אם זה בהכשרה יותר ספציפית, שתיעשה אה, ביחד עם מעסיקים, כדי באמת לצמצם את מספר המובטלים ולא להיתקע עם אבטלה כרונית לאורך זמן. אוקיי, יוחנן פלסל, בואו בוא נשוב רגע למוסדות הממשליים. שר החוץ לפיד מדבר ממש בימים הראשונים עם כניסתו לתפקיד, הוא אומר, שמע, מצאנו פה איי חורבות, במובן הממשלי. משרדים מפורקים, לא מתפקדים, לא קיבלו הקלטות. ואיך תבנה עכשיו מערכת שצריכה לעשות את כל התוכניות הכלכליות הרחבות האלה, כשהאמון הציבורי ממילא במשרדים האלה, ובממשל, ובפוליטיקאים, בתחתית של התחתית. איך בונים את זה חזרה? תראה, פעם שהייתי מנכ"ל של חברת תוכנה, אז יוזם כל מיני דברים ורעיונות, תמיד מנהל הפיתוח היה אומר, להרוס קל, לבנות מאוד קשה. וזה גם נכון לגבי ממשלה. כשאיר לפיד מדבר, אני מניח שהוא מדבר בין השאר על משרד החוץ, שעבר תהליך של... דווקא השנה האחרונה עוד הייתה בסדר. השנה האחרונה הייתה בסדר, אבל 12 השנים האחרונות היו מאוד לא בסדר. זה דיון בפני עצמו, אבל השורה התחתונה שלו, משרד חלש. נטול ביטחון עצמי, נטול משאבים, נטול סמכויות. באמת, משרד שעבר החלשה, וזה רק סימפטומטי למה שקרה בהרבה מאוד משרדים. בשביל להוביל, ה להתמודד עם האתגרים הכל-כך משמעותיים, אותו מיס uh, להתאים את מדינת ישראל לשינוי, לקפיצה הטקטונית שעוברת הכלכלה העולמית. Mm -hmm. uh, uh, אתה צריך משרדים חזקים. יש דברים שהסקטור הפרטי עושה לבד, אבל במקומות שבהם צריך ממשלה, צריך ממשלה חזקה. אסטרטגית, ולזה, זה לא רק יושבים כמה פקידים וקובעים תקציב, בשביל זה צריך... זה לא פלסטר, זה לא יכול להיות פלסטר. לשם כך צריך יציבות. אני רוצה רק במילה אחת, בהמשך למה ש-Mano תיאר, שלוש התופעות האלה, במובן מסוים, במקרו או בממוצע, הם מקזזות אחת את השנייה. כי שיתוק פוליטי, אבל הטרנספורמציה הדיגיטלית שחווה העולם מביאה גם להרבה ייצור והצלחה של תעשיית ההייטק. אז ראינו במצטבר פחות פגיעה, למשל, בכלכלה ממה שציפינו. אבל זה רק כשמסתכלים על הכלכלה כולה, כשמסתכלים על סקטורים ספציפיים, אז חלק מהאנשים מאוד מאוד הצליחו, וזה הקטר של המשק, ההייטק, וחלק נשארים מאחור, והתפקיד של המדיניות הממשלתית זה לרתום את הקרונות לקטר, כי אחרת, ואם לחבר את זה לנושא אחר שקשור לדמוקרטיה ופופוליזם... נדמה לי שבנט ולפיד דיברו על זה שהם רוצים להגדיל את הקטר. להגדיל, לרקוד את הקרונות, השאלה היא איזה דימוי אתה רוצה להשתמש, אבל בשורה התחתונה, אם יותר מדי קרונות או אנשים יישארו מאחור, הפופוליזם שראינו בשנים האחרונות, שממש סיכן את עצם הקיומה של הדמוקרטיה שלנו, זה אולי יהיה כלום לעומת מה שנחווה בעתיד. הכלכלה אגב מושפעת, גברתי ואדוני, שואל את שניכם, הכלכלה, עולם הכלכלי, מושפע מן הפוליטיקה הפופוליסטית הזאת? ש... התמודדנו איתה ומהשינויים וחוסר היציבות? אני חושבת שהעובדה ש... ש... הכלכלה הישראלית בסך הכל במצב לא לח... רע. היא במצב ממש <laughs> לא רע, וזה בעיקר בגלל ההרכב הייחודי שלנו. יש לנו יחסית הרבה הייטק, שלא רק שלא נפגע במהלך המשבר, אלא אפילו נהנה מפריחה. יש לנו מעט תיירות מכל מיני סיבות. זה ענף שנפגע בצורה הכי חזקה, אבל הוא אצלנו קטן יחסית. אבל אני חושבת שהיא היציבות הפוליטית שהביאה... למדיניות שהיו בה מרכיבים פופוליסטיים מהסוג של מענק לכל אזרח, למשל, שהיה פשוט מאוד מאוד בזבזני, ואת החוב הזה, זה מצטרף לחוב... איך אמרת פרופסור טרכטנברג? בואו נגיד את האמת, אתם תשלמו על זה מתישהו. אנחנו נשלם, זה חלק מהחוב שמאוד גדל. עכשיו, לגבי הפוטנציאל של הצמיחה... אם נגדיל את ההייטק. אז אני חושבת שזה בהחלט יעד חיובי, אבל צריך לזכור שגם אם ההייטק יעסיק לא 9% מהמועסקים, אלא 15%, שזה יעד מאוד מאוד שאפתני, עדיין 85% מהעובדים לא הם שם. לא בהייטק, ושם הפריון נמוך והשכר נמוך, ועל זה צריך לעבוד, לשפר את הפריון שם. מילת סיכום, פרופ' טרכטנברג, חוסן לאומי. כן, אבל מעבר לדברים האלה... הוא מעבר, דבר משולב, לא עם משולב, לא משולב עם כל מה ש... לא צריך, כן, רק מילה. אחת, לא צריך לשכוח שיש כמה בעיות יסוד שלא מטופלות. דיור, כן, הנה, לאחרונה אנחנו מדברים על החזרה של עליית מחירים, כן, עשר שנים למחאה, המחירים רק עלו בכמה? 80 אחוז מאז, או משהו כזה, כן? תחבורה, כמה זמן לקח לנו להגיע לפה, כן, זה פוגע בפריון ובכל דבר. כלומר, יש בעיות מיידיות שדורשות התייחסות והירתמות. ו... וזה מתקשר לשאלה הקודמת. אז אתה כן תומך כותמת... בהשקעה מה? ממשלתית, <אז> בתשתיות <אז> בהרחבת התשתיות, בתחבורה ציבורית וכדומה, כחלק מיציאה מן המשבר גם. זה ספק. דיברת לא על ספר. הניסים קודם, אני לא, זכר... לא זכרתי מ... אם לא הדגשת את זה. <אז> לא, לא הדגשתי ואני חושב שצריך להדגיש את זה. וזה מתקשר לשאלה ששאלת קודם עלה, על מה שקורה למוסדות. כדי לעשות את כל זה, אתה צריך מערך מקצועי חזק מאוד במשרדים הרלוונטיים. ומה שקרה, אחת הדברים העצובים ביותר, זה דקפיטציה. של המערך המקצועי במסגרת. <אנ> <המסחק> נדמה לי שראש לא הממשלה בנט, לפחות בעניין הזה, כבר עם כניסתו לתפקיד, עצר את הגיליוטינה. לפחות זו אלה חדשות <אנ> מעניינות וטובות אפילו. גברתי, רבותיי, אני מאוד מודה לכם על הדיון <תאר> המהתק הזה. <תאר> <תאר> תודה רבה. <תאר> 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 <תאר>